אם אתה רוצה לברוח והכל נראה אפור, יש מקום בו תראה אחרת את כל הצבעים שרק תחלום. אם החיים הם מנהרה של חושך כמו חידה שאין לפתור, תרים מבט תסתכל קדימה, העולם יראה לך את האור. תמיד תזכור, ישנו מקום בו אתה לא לבד. תצלח, תבכור, תשאיר, תקפוץ, תן לעצמך להיות אתה, כבר לא בצד, לא עוד לבד. כל אחד פה מאוחד, כל אחד פה מאוחד. כאן תהיה מה שרצית, בלי לדאוג מה יאמרו כולם, להרגיש שייך למשהו, לגלות עולם מושלם.